נעשה עכשיו כמה תרגילי בטן. אני יודעת שזה הדבר שהכי פחות אוהבים והוא הכי קשה לכולם, אבל אנחנו נעשה את זה בהדרגה וזה יהפוך להיות קל יותר. שוכבים על הגב, מניחים כפות ידיים על הרצפה, מוודאים שאין קשת גדולה מדי בגב. אפשר להניח ידיים מתחת למותן ולהרגיש שמצמידים את המותן אל המזרן. ברגע שבדקנו שהכל בסדר, אנחנו שמים ידיים מאחורי הראש, משלבים אצבעות, פותחים מרפקים לכיוון הרצפה ומתחילים בעלייה הדרגתית עם הוצאת האוויר, עולים כמה שיכולים, נשארים קצת ויורדים, שוב עולים למעלה, לוקחים אוויר, מותחים את המרפקים לאחור, מרימים את הסנטר, אפשר לרדת לעלות קצת, ושוב יורדים, לוקחים אוויר, מוציאים אוויר בעלייה, כל אחד עולה ועושים מה שהוא מסוגל, יורדים, שוב עולים, לוקחים אוויר, מוציאים אוויר, מסתכלים קדימה, מסתכלים על נקודה אחת, מתרכזים ויורדים. אנחנו עושים את זה 15 חזרות, פעמיים, עולים, מוציאים אוויר, מרפקים פונים לכיוון הרצפה, פעם אחרונה עולים, נשארים קצת למעלה ויורדים.